דאבל אנסים. ויאנסה לא תופיע בכנס אוהדים הראשון שיערך בנתניה בשישה במרץ, אבל אוהדים מכל הארץ יגיעו לכנס הזה, יוזמה של ארגון היציע ושל עמותות אוהדים ברחבי הארץ. שלום לשי גולוב מארגון היציע. שלום אריאל יודשק מעמותת האדומים, אהלן. אז קודם כל תספרו לנו מה צפוי לנו בכנס הזה, מה התכנון, מה המטרה? הכנס שיערך במכללת נתניה, יהיו לו שלושה חלקים. חלק ראשון יש בו אורחים מחול, מקבוצות אוהדים מאוד מוצלחות, מסוונסי מגיע נציג, מאריס סלוניקי ומהספורט הזרק, שזה ארגון האוהדים האירופאי. בחלק השני יש הרצאות בסגנון טד, לדוגמה מודי ברון יספר על פרויקט הנוער של הפועל חיפה, ועוד הרצאות אחרות מאוד מעניינות. החלק האחרון זה פאנל, פאנל נקרא לו פאנל של עסקנים, פעילי ספורט מסוגים שונים, מתוך מטרה לדבר על המקום של אוהד בספורט הישראלי. ומה באמת החשיבות של כנס כזה מבחינתכם כאוהדים, ובטח לשיתוף פעולה בין קבוצות שונות של אוהדים, לפעמים יריבים? קודם כל מבחינתנו עצם קיום הכנס זה איזושהי התקדמות. אנחנו עמותה שקיימת שנה וחצי ומהרגע הראשון פועלת לאינטרסים של אוהדים. ברור ובוודאי שהאוהדים של הפועל תל אביב, ועכשיו זו הזדמנות גם ליצור איזשהו משהו בהיקף רחב יותר שנוגע בכל השכבות ולא לאו דווקא בפועל תל אביב. יהיו שם אוהדים מכל הקבוצות? נציגים? כן, הזמנו אוהדים ונציגים של עמותות אוהדים מכל מגוון הקשת. דיברנו עם נציגים ממכבי נתניה, עמותה של מכבי נתניה ליתר דיוק, הפועל קטמון, הפועל רמת גן בכדורסל, הפועל חיפה בכדורסל, כמובן הפועל אוסישקין תל אביב, קבוצת עמותת הכדורסל, וכמובן נציגים של עמותת האדומים. כמה אוהדים אתם מצפים שיגיעו לכנס כזה? אולם מלא, מעל 300 איש. וואו, יפה מאוד. ומה המטרות? יש לכם איזושהי מטרות שאתם רוצים להשיג בעזרת הכנס, למשל על מחירי הכרטיסים או התנאים במגרשים? כן, אני לא רוצה לרתום את הסוסים אחרי העגלה. אנחנו מעדיפים קודם כל, קבענו איזושהי מטרות פנימיות, וכל מיני הכרזות שאנחנו מקווים, וכל מיני שרים שמקווים שיצאו אחרי הכנס. כמה מטרות כן ראשוניות, אז קודם כל, כמו שאמרתי, עצם קיום הכנס מבחינתנו זה איזושהי אמירה שהאוהדים פה לוקחים, תופסים איזשהו פיקוד ומנסים ליצור משהו ביחד כדי ליצור מעורבות הרבה יותר גדולה לכיוונים חיוביים. מה הכי מפריע לאוהדים עכשיו בארץ בעצם? טוב, יש הרבה בעיות. זה לכל קבוצה יש את הבעיות שלה, אבל המחנה המשותף מבחינתנו, זה כמו שאריאל אמר, זה הסיפור של אוהדים בתוך המשחק. במקום שיש מעורבות אוהדים, קורים דברים טובים. בדרך כלל, כל עוד האוהדים נאמנים לערכים של שקיפות, מנהל תקין ומאבק באלימות ובגזענות, אז אנחנו רואים גם טיפול יותר טוב במחירי כרטיסים, גם טיפול בנושא של המשטרה, וגם להבדיל מועדונים לא מתפרקים, שאוהדים עומדים על המשמר ודואגים שלא ישדדו את הנכסים שלהם. אבל מצד שני, גם לפעמים נוצרות בעיות, ודווקא אני אקח את זה לעמותת האדומים, כי אני לא יודעת אם מה שקורה עכשיו זה מה שהיה בחזון. כי יש בעיה עדיין בהתנהלות מול חיים רמון והדירקטוריון שיש שם, שבאמת קשה לנו לפענח לפעמים עד כמה זה מורכב. זה לא אידיליה, שיתוף הפעולה. למרות שהצלחתם כן שיהיו לכם אחוזים והשפעה ושהתייעצו וכו'. אבל עדיין חיים רמון הוא זה שמקבל את ההחלטות, ולפעמים העמותה נשארת בחוץ. תיארתם את המצב נכון. חיים רמון מחזיק בזכויות הניהול של הפועל תל אביב. נמכרו כבר 50% מהזכויות, יתר הזכויות כרגע נמצאות עדיין במצב של מכירה, או ליתר דיוק במצב של נאמנות כרגע. תשמע, עמותה צעירה, עמותה קיימת שנה וחצי, הוקמה ביולי 12. אנחנו עדיין, ולומר את האמת, עדיין מחפשים את דרכנו, אנחנו כן יודעים עם יד על הלב להגיד שיש דברים שעוד לא הצלחנו לממש בחזון שקשור בעתיד של הפועל תל אביב. מסיבות כאלה ואחרות, אני מאמין שהעתיד שיבוא ו... כן, טוב, כי יש לי חברים מועדי הפועל שחלקם מרגישים אפילו קצת שעבדו עליהם. הסיפור הזה של שכטר ומחיר הכרטיסים, ובכלל, אתה יודע, ציפו, חשבו שיבוא משהו חדש על אמת, כי גם ראו באמת את החלום הזה של קטמון, שכמובן נבנתה כבסיס של קבוצת אוהדים לגמרי ובנתה את עצמה מההתחלה, זה סיפור שונה. אבל כן נוצר בשנתיים האחרונות מין שאיפה שזה יכול לעבוד. אנחנו רואים, זה קשה, גם בביתר עם עמותת האוהדים שם. נתת דוגמה של קטמון, ואני אוהב לתת תמיד את הדוגמה של הפועל אוסישקין תל אביב. בטח, זו הצלחה הכי כבירה, אין בכלל שאלה. רק בגלל שאנחנו בכדורגל. הבעיה היא גם בתקציבים, בין הכדורגל לכדורסל, שכדורסל יותר קל בכל זאת להחזיק רק על בסיס האוהדים. וגם הם במגבלות. דווקא יותר קל, יש שיגידו אפילו דווקא יותר קשה, אבל הסיפורים של העמותות האלה, גם עם סיפור שהוא עד כה בהחלט מוצלח, בטח עם ההתפתחויות בימים האחרונים לגבי הפועל קטמון, ואני רק יכול להעיד בתור אוהד שצופה בזה מהצד ויכול רק לברך אותה. הפועל תל אביב, הפועל אוסישקין תל אביב, העמותה, הפועל תל אביב הכדורסל,
זה סיפור נהדר, אנחנו לומדים מהם כל יום, אנחנו נמצאים בקשר ישיר עם האנשים, הפועל קטמון שגם הולכים לקחת חלק בכנס שיערך בכללה. שמעמותה של הפועל כפר סבא 10% מהקבוצה אחרי הפירוק. אה, כן, יש לכם 10%. 10% מהקבוצה. הבעיה, ואנחנו נדבר על קטמון גם בהמשך, ויהיו לנו כאן אורחים וכולי, שיש תקרת זכוכית בסופו של דבר למעורבות של אוהדים. אז מה הרף העליון של קבוצות אוהדים בארץ, או של שיתוף הפעולה עם אוהדים בארץ? מה החזון שלך שהוא גם ריאלי? זו הכוונה שלי. החזון לא ריאלי? או שהשליטה תהיה ציבורית במועדון, כלומר שיהיו עמותות אוהדים חזקות בשיתוף עם המגזר העסקי. כלומר, יותר מ-50% בעלות על הקבוצה בקבלת החלטות. השאלה מי הם אנשי העסקים שיסכימו למצב הזה, שהאוהדים מתערבים בהחלטות שלהם ובעסק שלהם בעצם. אפשר לספר, יש פה כל מיני סיפורים מאחורי הקלעים נורא מעניינים. בכל מקום שיש עמותת אוהדים, שהיא באה לגייס בדרך כלל כסף מהקהילה העסקית, היא מצליחה הרבה יותר מבעלים פרטי. בעלים פרטי בא, שם את הכסף שלו, והוא גם הספונסר ברוב הקבוצות בכדורגל הישראלי. עמותות אוהדים יודעות להביא כסף מהקהילה וסכומים לא קטנים. קטמון היא דוגמה טובה, אריאל גם נתן את עמותות אוהדים של פולו סישקין, אלה דוגמאות טובות. וזה גם קורה גם באירופה. ודן, יש תקרת שכר. אירופה נכון, אבל גם מצד שני גם באירופה כמות האוהדים היא פשוט יותר גדולה. אפשר להביא יותר כסף ולהצליח יותר. יש תקרת זכוכית מוגבלת. גם להפועל תל אביב שעושה בעיניי עונה פנטסטית מעולה, לא יעזור, הם לא יכולים להביא חיזוק ראוי, כי אין מספיק כסף. כי זו הסיטואציה. אפשר ללכת להסתכל על זה הפוך, אפשר להגיד ש... כל יחסי. כן. שנסתכל על זה שבוא נתחיל מזה, שהמועדונים יהיה נציג, לכל מועדון תהיה עמותת אוהדים, הנציג או נציגים של העמותה ישבו בדירקטוריון של הקבוצה, יפתחו את הספרים, תהיה שקיפות, תהיה דיאלוג בין הצדדים. בוא נגיד שאם זה יהיה המצב, כדורגל פה יהיה במצב מעולה. כמה קבוצות יש עמותות אוהדים שיש להם נוכחות, נגדיר את זה ככה? טוב, מספרים לא גבוהים. ספרנו, אני חושב, 20 עמותות אוהדים, בנגיד 3 או 4 מקצועות הספורט המרכזיים בישראל, כדורגל, כדורסל, עכשיו גם כדורעף וכדוריד, שבכלל מתחיל העסק לפרוח בנושא הזה. אני חושב שאת שאלת שאלה נכונה את שי על תקרת זכוכית. צריך לפעמים להסתכל קצת בסקופ קצת הרבה יותר רחב. Okay. אני עוד פעם חוזר לדוגמה של הפועל תל אביב כדורסל, ואני אחבר את זה לדוגמה של הפועל תל אביב כדורגל. לפני שנה וחצי לא היינו בטוחים שעוד המותג או מועדון הספורט הפועל תל אביב וכדורגל ימשיך להתקיים. לפני 6 שנים אני חושב שהשאלה הזאת הייתה בהחלט רלוונטית לפועל תל אביב וכדורסל. אז קודם כל, התהליך הוא תהליך שהוא בוודאות צריך לברך וצריך לחזק אותו. ודיבר שי על הקהילה העסקית, שזה בהחלט נדבך מאוד מאוד חשוב. אנחנו לא, לפחות אני ספציפית אישית, לא רואה את עמותת הכדורגל לוקחת ניהול לבדה על הפועל תל אביב. יש גורמים עסקיים, יש גם אנשים פרטיים, שבהחלט יש להם מקום בכדורגל. קראת לזה התערבות של אוהדים, אני קורא לזה מעורבות של אוהדים. שני דברים שונים לחלוטין. בראייה שלך, אז בעצם, במה האוהדים צריכים להיות שותפים בקבלת ההחלטות בתוך הקבוצה? שוב, מתוך הנקודה הזאת של הפועל תל אביב. בתוך הקבוצה לא להיות מעורבים לחלוטין. יש את קבוצת הספורט, קבוצת הכדורגל. זאת אומרת שהם לא יהיו אחראים אם מעבירים תקציב בדירקטוריון, או מכנסים את הדירקטוריון כדי להביא שחקן מסוים. הטרמינולוגיה של קבוצה ומועדון קודם כל היא חשובה. יש את קבוצת הכדורגל, יש לה מאמן, יש לה צוות מקצועי מלא. המעורבות של אוהדים פה היא צריכה להיות, או שואפת להיות אפסית, ככל הניתן. לגבי דירקטוריון, לגבי מועדון כדורגל, אז במקרה שלנו, של העמותה שמחזיקה 20% מהמועדון, 3 נציגים בדירקטוריון, שלצערי, בהפועל תל אביב, במצבה כיום, לא הוקם דירקטוריון. אחת הטענות שלנו בנושא הזה הייתה סביב אי הקמת הדירקטוריון. ופה מעורבות, אנחנו רואים ש... אתה אומר מעורבות אפסית בקבוצה עצמה, אבל כשאתה רואה שלוקחים את שכטר ומחליטים, ויכול להיות שזה צעד נכון, לא נכון, לא נכנס, ומחליטים לעשות כזה דבר, אותי כאוהדת שאולי שמה כסף או מעורבת, זה היה מבאס, כי אני אומרת, רגע, אבל בשביל מה נלחמתי, אם מחליטים בשבילי לעשות משהו שאולי אני לא מסכימה איתו. אז אני אענה על הנושא הזה. בעמותת האדומים מינתה נציגים באותו דירקטוריון שאמור לקום וגם בבעלי המניות. הנציגים האלה נבחרו בצורה דמוקרטית על ידי 3,500 חברי עמותה והם נבחרו לייצג את אותם אנשים. לא תמיד אנחנו יכולים להיות מרוצים מהמהלכים שקורים וגם יש מציאות, שהמציאות בהפועל תל אביב היא הפלה לאירופה והפסד הכנסה גדול מאוד, שחייב מהלכים שבהחלט מהלכים דרסטיים שלא כל אוהדים יכולים להסכים איתם. אחד מהדברים הנוספים שזה גורר לפעמים המעורבות של האוהדים, שגם רשומה בתקנון ובתוך הניהול של הקבוצה, שהאוהדים לפעמים מרגישים שהם בעלי הבית, ואנחנו רואים את זה גם בהפועל תל אביב, שלפני משחקים, או כשהקבוצה מפסידה,
האוהדים מסתובבים במתחם, אפילו אלימים כלפי השחקנים מקללים, לפעמים יש התפרעויות, וזה גם מצב שנוצר מתוך ההרגשה הזאת של אנחנו בעלי הבית. את קושרת את זה ליותנו בעלי בית, אני לא יודע לשים את האצבע על קשר ישיר בנושא הזה. אני... של העמותה יש משרד בתוך המתחם. העמותה החל מהקיץ האחרון, היא עברה לאחרונה. משרד לא קיים, הוא עבר לרמת החייל, לממד קטנצ'יק, אבל מכובד. לגבי קודם כל אלימות ומקרים כאלה, בוודאות אין לזה שום מקום ובשום צורה שהיא. אני חושב שדווקא, ואני אתן דוגמה על כתבה שהתפרסמה אצלכם בערוץ הספורט, בקיץ האחרון, בעונת 2012-2013 כמות העמדות לדין של הפועל תל אביב ירדה ב-60%, ואני חושב שזה בהחלט אפשר לזקוף לזכות המעורבות של אוהדים במועדון. אני חושבת שזו באמת אחת הבעיה, כשאין מעורבות, אנחנו רואים אוהדים שלפעמים פוגעים בקבוצה שלהם, כלומר ברמה של כנסות, ברמה של משחקי רדיוס, וקשה להבין את זה, אתה יודע, מכבי תל אביב הנפגעת האחרונה, אבל זה כל הזמן. הפקטור המשמעותי פה, המילה אחריות, ברגע שיש לך את הבעלים, אתה שותף למשהו כמו כל מערכת זוגית, אתה לא תפגע בה, אתה תרגיש איזושהי אחריות. ברגע שזה משהו חיצוני שלא מחזיר לך פידבק, לא מתייחס אליך, אז המערכת יחסים היא מאוד מאוד נזילה. בגלל זה אנחנו אומרים שברגע שהעובדים מעורבים יותר ויותר, אז גם יש להם אחריות, ויש להם הרבה הרבה פחות רצון לפעמים לעשות מעשים שמתפרשים כמו פגיעה בקבוצה או אירועים אלימים וכדומה שאנחנו ממש לא מודדים אותם, אבל הם קורים. לכן אחת הדרכים היא באמת מעורבות אוהדים. זה עובד, זה פשוט עובד. יש לכם תוכנית מסוימת נגד האלימות? משהו שתכננתם, שאתם מתייחסים לנושא הזה בתוך הכנס? יש בגדול, עמותות אוהדים פועלות בשתי אפיקים למניעת אלימות. כל עמותת אוהדים עושה פעילויות בקהילה, שזה אחד הדברים ש... בוא נגיד מכניס קהלים חדשים ומשדר מסר אחר להרבה מאוד קהלים. ומצד שני, המועדונים דואגות להקים עוד אוהדים במקומות שאין, וגם שם להכניס את הלך רוח הזה לתוך המועדונים. אחת הבעיות המרכזיות, כולנו נורא היינו רוצים שעמותות אוהדים יהיו מעורבות, אבל אחת הבעיות המרכזיות בכדורגל זה שאין שקיפות, והבעלים בטח לא רוצים לתת את השקיפות הזו של רוב הקבוצות. אני קשה להכליל, אבל רוב הקבוצות נורא נוח להם עם זה שזה העסק שלהם ווטאבר, טעויות, וגם לא בטוח שלפעמים הם מביאים כל כך הרבה כסף מהבית כדי שזה יהיה העסק שלהם. איך מתמודדים עם זה? זה מכשול מאוד גדול בחזון. גם יש את הסיפור שככל שעמדות אוהדים, כמו בכנס, יראו יותר כוח ציבורי ונוכחות ציבורית, הדברים יקרו. ומצד שני, כן, זה לא יבוא לא מהקבוצות כנראה ולא מההתאחדות. אז אנחנו פועלים גם עם חברי כנסת וגם עם משרד הספורט. כנראה גם עוד פעם, מה שעבד בעולם יעבוד בישראל, ורק חקיקה חיצונית ומהלכים משולבים של עמותות אוהדים ביחד יעשו את השינוי הזה. אנחנו ספקנים אם זה יקרה מעצמו על ידי ההתאחדות, נכון? זה לא... והמועדונים. בהחלט, תשמע, השוואה לאירופה היא השוואה לא פשוטה. מעבר לזה שכל התהליך הזה הגיע לישראל באיחור של 10 שנים, אנחנו מדברים על כספים בצורה דרמטית נמוכה יותר. קראתי בדיוק כתבה לסוונסי, שאנחנו אוהבים להשתמש בדוגמה הזאת, למרות שהיא דוגמה שמבחינתנו היא לא ריאלית. למה? עצם ההפלה שלהם לליגה הראשונה הבטיחה הכנסות של 60 מיליון פאונד בשנה. רק מזכויות שידור. רק מזכויות שידור ומכירת כרטיסי כניסה ומנויים. אז הפועל תל אביב, ההכנסות שלה הרבה יותר צנועות, כמובן גם הכנסות משידורים בטלוויזיה, ולכן עצם ההשתתפות לא מבטיחה את כמות ההכנסות הדומה. ואנחנו כן חושבים, ודיברת על מאבק בגזענות ואלימות, אחד הנושאים שאנחנו נדבר עליהם בפאנל, זה איך אנחנו יכולים להגביר את המעורבות של הקהל ושל נציגים מהקהל בתוך מועדונים, כדי להפחית את אותם מאבקים, או כדי להפחית את אותם נקודות חיכוך שמובילות לדברים האלה. כארגוני אוהדים שפועלים למען הקהילה, ראינו החלטה של משרד הספורט להגדיל את התמיכה בכם בעמותות. השאלה מה קורה בפועל וכמה תמיכה אתם מקבלים מהמדינה. החיוך שלך מסגיר משהו. זה עוד חזון למועד. אמנם היה משרד הספורט עשה מהלך חיובי לקראת עמותות אוהדים והודיע שהוא הולך לתקצב אותן. הוא גם לאחרונה החליט שהוא מגדיל את התמיכה. עוד חודש עמותות אוהדים יסיימו להגיש את הבקשות, מי שיוכלו לעמוד בדרישות, ואז נראה מה קורה. הדרישות ריאליות עבור עמותות אוהדים בארץ? בפועל אנחנו חושבים שמספר העמותות שיגשו יהיה כמספר האצבעות על ידי במקסימום, כי הדרישות מורכבות. יש הרבה טופסיאדה, והעמותות זה עמותות אוהדים גופים צעירים, שזה נדרשת הרבה מאוד עבודה בשביל ההגשה הזאת, וארגוני מתנדבים, ולוקח זמן להגיש את הבקשות האלה. אנחנו יצאנו להם פתרון לשנתיים ראשונות, פתרון הרבה יותר קל. הם בחרו לנסות למצות את ההליך הנוכחי, בואו נקווה שהוא יצליח. אני חושב שקצת פספסו עם התמיכה הזאת. שי נגע בזה בצורה יפה מאוד.
אחד היוזמות של המטרה הזאת הייתה לעודד הקמה של עוד ועוד עמותות אוהדים. בפועל קיימת דרישה שהיא אמנם חוק מדינה, אך אני בטוח שאפשר למצוא איזה פתרון אחר, שבו העמותה חייבת לקבל אישור ניהול תקין, שזה אישור מאוד חשוב, רק שיש דרישה בירוקרטית בסיסית שהיא תהיה קיימת שנתיים. איך אנחנו נעודד הקמת עמותות אם הן חייבות להיות קיימות שנתיים? וזה אגב בעיה שגם אנחנו בתור... ניסיתם אגב לעקוף את זה. לא לעקוף, לדבר על זה עם מישהו, לבטל את הסעיף הזה. אנחנו גם באמצעות ארגון היציע וגם בפנייה ישירה למשרד הספורט, אנחנו עובדים מול האנשים שם, זה לא פשוט, הערכה של חודש הייתה כיוון נכון, אבל בהחלט לא מספק. במקרה הספציפי שאנחנו הולכים לנסות להגיש את הבקשה, לצערנו אנחנו לא עומדים בקריטריונים בסיסיים כמו שציינתי. מקווה שהפעילות אגב בעמותה שלנו הולכת לקרות בכל מקרה. אנחנו הולכים להוציא מגזינים שהולכים לגעת בנושא המאבק והאלימות. עצם קיום הכנס הוא חלק מהפעילות שלנו. אז אמנם הוא יכול להיות שהשנה לא נקבל את התמיכות, שבהחלט שאנחנו מקבלים בשנים הקרובות, כן יוכלו לעזור לנו. דיברת על זה שזה הגיע לארץ באיחור של 10 שנים, אבל באמת אנחנו רואים איזו תנופה אדירה בקטע הזה של מעורבות אוהדים. עד כמה הגידול הוא גדול במעורבות, אם אתה צריך להשוות את זה לפני כמה שנים? לא מדברת רק על הפועל תל אביב, אלא בכלל, כאוהד כדורגל, איך שאתה רואה את זה? זה תהליך עולמי, לאו דווקא ב10 השנים האחרונות. קבוצות כמו גרין ביי פקרס ב-NFL קיימות כבר עשרות שנים. בטח, לא, אני מדברת, אפרופו זה שאמרת מהכדורגל. הקבוצה שאני אוהד בארגנטינה, הקבוצה שאני אוהד בספרד, הן מוחזקות על ידי הסוסיוס. די. אבל כן, התהליך לישראל הגיע, הראשונים שהניפו את הדגל היו קבוצת הכדורסל של הפועל תל אביב. וזה בהחלט תהליך חיובי, אני חושב שלמד דוגמאות מאוד מאוד חריגות. בסקופ הכללי, במבט רחב, זה תהליכים חיוביים, ואי אפשר יהיה לעצור את זה, זה תהליך טבעי ביותר. כן, זה הולך וגדל, אתה מרגיש את זה בארגון היציע? חד משמעית, יש הרבה יותר דרישה ממה שאנחנו מסוגלים לתת מענה להקמה של עוד עמותות אוהדים. רק עכשיו יש שתי עמותות שמתגלגלות, אחת בליגה תעל, אחת בליגה א', כל הזמן יש עוד ועוד אוהדים. יש שיתוף פעולה מההתאחדות? כלומר, הם עוזרים במשהו? הסיפור עם ההתאחדות, הם כרגע לא עוזרים, הם מאוד מסתכלים בצורה בוחנת, סלש חסרנית, על העמותות. אנחנו באנו אליהם, דרך אגב, יש בחירות הרי למוצאות ההתאחדות ביוני, נכון? ושם גם ממנים נציגי ציבור. אנחנו כן התחלנו לדבר איתם, שאנחנו רוצים שנציגי ציבור באמת יהיו נציגי ציבור, ולא כל מיני עסקנים אמונים, אלא אנשים שמגיעים מעמותות האוהדים, אנשים שנבחרים בצורה דמוקרטית לייצג את האוהדים במוסדות ההתאחדות. וזה יקרה? לא יודעים עדיין, אין, okay. לא קיבלנו עדיין משוב מהם על הדבר הזה. שום משוב. טרם. אוקיי, מעניין, אני חושבת שזה יוזמה ראויה, שאין שום סיבה, יש מספיק פונקציונרים שם במוסדות, וראוי שיהיו כמה מקומות זה לנציגי ציבור. יש נציג ביחור אחד, נציג בכיר אחד בהנהלה, ועוד 3 במזכירות כמדומני. יש. אורייט, טוב, אנחנו כמובן בעד, כמה שיותר מעורבות של אוהדים, ונקווה...